אז מקרברים כאן שלו, ואם אני לא תראה מחדש, אם אתם שומעים את הרעש הזה, אז כן, אם לא חוץ, תודה להם. עכשיו, היום אתם פשוט לא מאמינים מה קרה לי, אני פשוט... זה קרה לי אתמול, אני פשוט אתמול... הולך לראות כמה צפות יש לי, אני פשוט... תקיצר תראו את זה. אני נכנס לראות שהוא הולך לראות כמה צפות יש לי בסוף לזה בכלל, ואני אומר, מה זה, אני רואה את זה, אז פשוט למה זה שאשכרה ראיתי את זה? כאילו, למה? כאילו, אני מאוד עצוב. תשע מנויים. טה, טה, טה. תעלומת המנויים שלי. כן. והם עושים את זה בזכו שתי פעמים שהכפתור האדום שלכם בעצם רשום אליי. אם הוא אדום, אז תפכו אותו לאפור וגם תפילו את הפעמון. אם הוא אפור, אז זה מה שאתם רשומים אליי עם פעמון דלוק. וכן, יש איזה בג ביוטיוב שאם הוא רואה שלך תוכן מספיק טוב, אז כן, הוריד לאחד מכן כנראה את המנויים, אז כי היה לי פשוט 10 מנויים, עכשיו יש לי 9 מנויים, זה פשוט לא נורמלי, כאילו באמת זה לא, באמת, זה פשוט לא. אוקיי, אז כן, אני רוצה שתבדקו אם אתם רשומים אליי, אם הכפתור האדום שלכם עדיין אדום, אז תהפכו אותו לאפור, גם תדליקו את הפעמון, ואם הוא אפור וגם האדום שלכם נראית. שימה שאתם רשומים אליי, אני מאוד לא רוצה. מי שלא עושה בעצם, המטרה שלי זה להגיע עד 20 מנויים, עד. לפני שאז מגיע. אם אתם לא מצליחים, אני מציע לכם אתגר חדש. ואתם לא תצליחו את האתגר יותר קשה מזה. כמה מנויים מעלה. אז כן, אל תצפו לזה. זה יתגיעו ל-20. נתתם את הסרטון. אז כן. זה הסרטון שלי, אני מקווה שנעתם. אז תעשו לייק. סאב, כמו שחשבו בסרטון הזה בעצם נדבר, תעשו לייק, סאב, ופעמון, ועד המום הבא, יאבה!